היי, אני דיטי מסר וזאת אלמוג, אנחנו נמצאות בחנות של קליניק בקניון הזהב ראשון לציון. היום אני הולכת למרוח על אלמוג אודם. מה בא לך, פופ ליקר למראה ג'וסי או פופ מט לגימור כזה דרמטי? למריחת אודם אולטימטיבית אני מתחילה מהשפה העליונה, מלמטה כלפי מעלה. כאשר אני מסיימת השפה העליונה, אני מבקשת ממנה לעשות ככה, וכך היא מסמנת לי את השפה התחתונה. כל מה שנשאר זה רק למלא את הצבע למראה אטום. וגימור מת. שפתוני פופ מת נמרחים בקלות ובמהירות, ולאחר שהם מתייבשים הם הופכים לגימור מת.